רציתי להדביש כמה מילים לכבודך. חשוב לי שתדע, איש יקר ונעים, שממש קטן עליך גיל 70, גם אני חושב ככה, כי עברתי אותו כבר. צעדנו יחד דרך ארוכה מספר שנים, אני אחות קיבוץ ואתה הרופא, רופא המשפחה, רופא התינוקות, התאונות האישיות, האירועים החריגים וההחייאות בכל השעות. בקיצור, רופא, כמו שרופא בקיבוץ, מטפל בכל. יועץ בוועדות בריאות, קשישים ועוד ועוד, בנוסף למקרים יומיומיים. עברתי איתך גם למרפאה כרמיאל מקצועי, שאתה הקמת מהיסוד, ואחרי 70 שנה של השקעה אין קץ, מגיע לו הרגע להעיף מבט לאחור, ג'ימי. ואת הפירות שזרעת, הגיע הזמן לקצור. ג'ימי, אתה לא מתבגר, זה פלא פלאים, אתה נשאר כל הזמן, המשך כמו שאתה, כי לידך השנים בנעימות עפות בלי מיסים. מה שנותר לאחל לאדם שזכה בכל הפאר שהאנרגיה והרוח שלך ימשיכו ללוות את סביבתך. כי אין מתחרה לאווירת העוצמה, כאן מתחיל סוף סוף הלחץ בחזה להשתחרר. בריאות איתנה והמשך עשייה והנאה.